חבר הכנסת יהודה גליק, הליכוד, שלום, בוקר טוב. בוקר טוב לך, חבר הכנסת לשעבר שלום גל, בוקר טוב, בוקר של הארת פנים, לך, לכל המאזינים, לכל בית ישראל. שבונה, אתה באורות. ברוך השם, מסתדלים, יש לנו מדינה כזאת נפלאה, יש לנו עם כזה נפלא, לא נהיה באורות. לגמרי, אבל הדיון בבית המשפט העליון קצת קיבה את האור, לא? כן, יש לנו קטע מאוד... לא נעים, מביך, כאומר, חוסר רגישות, נכון? בהחלט. מה, תאר לי את הסיטואציה שם? אנחנו הגשנו עתירה לבג"ץ נגד החלטה שמרחיקה חברי כנסת מהר הבית. כלומר, כידוע במדינת ישראל יש חוק חסינות חברי כנסת. זאת אומרת, לחברי כנסת מגיע להם יותר חופש תנועה. והנה בהר הבית כל אדם יכול להיכנס, בין אם הוא אינדונזי, מקסיקני, אמריקאי, מוסלמי, יהודי, ערבי, אלא אם כן הוא אחד מהמאה ה-20 מתפוראים שנקראים במקרה חברי כנסת. ואנחנו עתרנו לבגץ על הדבר הזה. עכשיו זה בגץ לכאורה אמור להיות המקום שבו אדם שמרגיש שהמדינה פגעה בו אמור להיות קשוב, ושזה הקימו בית דין גבוה לצדק. והצעתי, במהלך הדיון, אני ביקשתי אם אפשר רשות לומר גם משהו אישי. וקמתי, אמרתי לשופטים שלי, שפילי הר הבית, משהו, ממש לב החיים שלי, זה המקום שבו אני שופך את נפשי, היו תקופות שהייתי עולה שם כל יום, ובתקופה האחרונה, שארבעה חודשים האחרונים, אשתי שוכבת בלי הכרה, ומצוקה מאוד קשה, ואני, חסר לי שאני לא יכול לעלות ולשפוך את נפשי, לפני ריבונו של עולם, במקום שהוא בחר לשכן, שהוא שם הר הבית. ציפיתי שבית המשפט יהיה קצת, יקשיב, יבין את המצוקה, ולפחות יהיה קצת אמפתי למצוקה. גם סיפרתי שבשבוע הבא הבן שלי מתחתן, נהוג תמיד לעלות עם הבן החתן ביום החתונה להר הבית. ובמקום אמפתיה, קיבלתי שתי תשובות שדי הממו אותי. בהתחלה השופט מלצר אמר לי, אתה יכול ללכת לכותל. אמרתי לו, זה לא בשבילי, זה לא אותו דבר. אז הוא צעק עליי, למה אתה מזלזל בכותל? זה לא הספיק. אחר כך אמר השופט מינס, אמר, טוב, זה נושא אישי, אנחנו פה מדברים על נושא עקרוני. ואז עוד פעם חזר מלצר ואמר, בעצם אתה יכול לפתור את הבעיה בצורה יותר פשוטה, אתה יכול להפסיק להיות חבר כנסת. כלומר, זה כמעט כמו שיבוא איזה תושב אשקלון, יגיד, דופקים אותי, הוא יגיד, אין בעיה, תבוא לתל אביב. הרי כל המהות של בגץ הוא שהוא שומע אדם במצוקתו, שהמדינה פוגעת בו באופן לא הגון ונגד החוק, ובמקום להיות שותף, לפחות אתה יודע מה, לאחל בריאות לאישה, להגיד מזל טוב, לא יודע מה, סתם איזה דברי אמפתיה. במקום זה, זה היה זלזול שהיה לי מאוד מאוד לא פשוט לשמור. נורא. אגב, זה הכי נמוך שהיה עד עכשיו בכל ההגעות שלך לבית המשפט העליון? כי באמת הטקסטים שקוראים אותם מהפרוטוקול, זה לא להאמין. אתה יודע, בדיוק מה שאתה אומר, כל כך חוסר אמפתיה וחוסר רגישות, מעבר להחלטה בסוף, כן? אני באמת בדרך כלל משתדל מאוד לכבד את בית המשפט. אני גם חושב שמן הראוי, אני חשוב שיהיה לנו בית משפט טוב וחשוב. אבל מצד שני, העובדה שבית המשפט העליון הוא הסמכות, הערכאה הכי גבוהה בישראל, לפעמים מכניסה את האנשים שם לאיזשהו סוג של התנסות, איזה מגדל שן, איזשהו קרירות שאני לא הייתי מצפה. גם בן אדם שהוא שופט בית משפט עליון, מצופה ממנו שיהיה גם בן אדם. נא לא יזלזל אדוני בכותל, אומר לך השופט מלצר. כן. טוב, אני... יש גם אפשרות להפוך לאדם פרטי וכל הבעייתיות הזאת תיעלם. לטוב ולרע יש בזה יתרונות, זה חוק חסינות וזכויות וכו' וכו'. מה, אתה יושב שם ומתכווץ או שאתה... כיוון שנד היה רגע שבמתחנתי היה כאילו חשיפה אנושית, הייתי ממש ככה ברגע שאני חשפתי את כל מה שאת כל עולמי הפנימי, פתאום אני מוכרח לומר שהייתי די עמום ודי פגוע, בלעתי את הרוק, אבל בהחלט היה לא נעים. אז אולי יש ממש בטענות כלפי בית המשפט העליון של גורמים בימין, ואתה בדרך כלל מאוד מסנגר, אתה מאוד ממלכתי, אתה מצליח להבין אולי יותר את הטענות הקשות ואת תחושת הכיפוח של סקטורים רחבים, בעיקר בימין מול בית המשפט העליון, אחרי הדיון הזה? אני חושב שמותר לבקר בית המשפט העליון, אני לא בטוח שבמקרה הזה
זה היה דווקא נגדי כי ימין, היה איזו תחושה של סתם התנסות. אני חושב שאלף, אני חושב שמותר לבקר בית משפט עליון, אני מאוד זהיר בזה, אני כיוון שבאמת חשוב לי, אני אוהב את המדינה הזאת, אני חושב שחשוב לנו שיהיה מערכת רשות מבצעת חזקה, רשות מחוקקת חזקה, רשות שופטת חזקה, אבל זה לא סותר את העובדה שמצופה מהם רגישות אנושית. אני לא חושב שהיה פה משהו נגד ימין, נגד שמאל, שופט מינץ הוא תושב תלמון, איש חובש כיפה, לא חשוד, אני לא יודע מה דעותיו הפוליטיות, אבל לא אומר לי... שלא מכיר את ההבדל בין הכותל להר הבית, אתה יודע, זה קצת אפס, לא... זה היה לי מוזר, אני חושב שמן הראוי ששופטי בית המשפט העליון יראו את הדבר הזה כהערה להיות רגישים, גם אם אתם אלה שהסמכות העליונה במדינת ישראל לקבוע, קחו קצת ענווה, לא יזיק. אגב, מה אם להרים טלפון לראש הממשלה ולנסות דרכו לשנות את ההחלטה הזאת סוף סוף? כמה פעמים עשיתי את זה, כמה פעמים עוד לפני שניגשתי לבגץ, תאמין לי, בשבילי לגשת לבגץ זה היה בחילול רדה, נפגשתי עם ראש הממשלה, והוא הבטיח לי ואמר לי, אנחנו נעשה פיילוט ומיד אחרי זה ניתן לחכים לעלות, ויש אישור מהמשטרה, עשו פיילוט יום אחד, יש אישור מהמשטרה, הרי במקרה הזה המשטרה ממליצה לחזור ולאפשר לחכים להיכנס. יש פה כנראה איזה שיקול פוליטי, איזה קריצה בין נתניהו לבין אבדאללה, ויש תחושה שהחוק לא מעניין. ובמקרה הזה, אני חושב שגם בקטע הזה יש פה איזשהו חוסר רגישות. אני חושב שראש הממשלה באמת לא מבין עד כמה משמעותי עבורנו אנשים שעולים להר הבית, הניתוק הזה מהר הבית. כמה זה כאילו שהוא יגיד לי לא להניח תפילין היום, או כאילו שהוא יגיד לי אני לא יודע מה, לא ללכת להיפגש עם ההורים שלי. זה משהו שהוא בדמי, בזהות, בקיומיות שלי. נאחל החלמה מהירה לאישה. תודה רבה רבה רבה, ושפע של אור וברכה לכל בית ישראל. ובאמת, אני מאוד מאוד מקווה שיהיה לנו במשפט חזק ואנושי. בשורות טובות, חבר הכנסת יהודה גליק, תודה.